שלום כולם, כאן בועז פיינר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי למרץ 2016. אנחנו מתעוררים אל ירח שחור בקשת, הוא יעבור רק בסביבות השעה 12 בצהריים לגדי, ויביא איתו הרגשה הרבה יותר נוקשיה, אחראית, שקשורה יותר לנושאים של עבודה ושל קריירה, ופחות לנושאים של רגש, כמו שהיה עד עכשיו, או חופש, כמו שהיה עד עכשיו. הירח הזה עושה 45 מעלות לוונוס, פחות או יותר ב-8 בערב, ערב שיכול קצת להיות חסר סבלנות מבחינת אנחנו מול אנשים אחרים בחיים שלנו, במערכות היחסים שלנו, אנחנו צריכים לשים לב לזה, אנחנו יכולים להיות קצת לא מסופקים. ובאופן כללי, הימים האלה, כפי שהזכרנו גם אתמול, אם שמעתם, מדברים על זה שאנחנו צריכים למצוא דרכים חדשות, לקבל סיפוק בתוך מערכות היחסים שלנו, לחדש וללמוד לעשות את מה שמספק אותנו בעצמנו, אבל בדרך רגישה אל מול אנשים אחרים. הירח השחור היום בקשת עד השעה 12, זמן שאנחנו צריכים להתעסק בקיים, לא להתחיל דברים חדשים. לאחר מכן, אם המעבר שלו לגדי זה דווקא זמן מצוין, כן להתחיל פרויקטים שקשורים לעבודה או לקריירה במובנים האלה. לזכור גם להישאר ממושמעים, לא נמרוד סתם, עדיין 150 מעלות בשמיים, יופיטר אורנוס. תודה שהקשבתם, שיהיה לכולנו יום חיובי, להתראות.